היי, ההקלטה הבאה היא מתוך מפגש של קבוצת תרגול מיינדפולנס וחמלה בהנחייתי. הקבוצה נפגשת כל יום שישי בבוקר בזום ללא עלות. אתם מוזמנים ומוזמנות להצטרף לקבוצת התרגול. הפרטים בתיאור ההקלטה או באתר שלי dmccory.co.il. תהנו מהתרגול. נמצא מנח גוף. נינוח. יציב. שמרגיש לי נעים כרגע, ויכול להיות שכבר אתם ישובים בצורה שכבר הייתם ישובים קודם, אבל אפשר קצת להזיז את הגוף מצד לצד. אנחנו לא תמיד בטוחים או יודעים מה הגוף שלנו רוצה. אז אפשר להזיז אותו קצת, ואז פתאום למצוא מנח חדש, שהוא אפילו עוד יותר נוח, עוד יותר נעים לי, ושמה להישאר. נשים לב לנקודות המגע של הגוף, עם הכיסא, עם המשענת. אפשר להישען אחורה, לא חייבים להישאר זקופים. מה שמרגיש לי כרגע נוח, שיאפשר לי להתבונן פנימה. נשים לב לשרירי הפנים. האם אפשר להביא לשם עוד קצת הרפיה, נינוחות? לכתפיים, לבטן, רצפת האגן. ננשום 3 נשימות עמוקות, נכניס את האוויר דרך האף לבטן, לא בצורה מאומצת, אלא בצורה טבעית, נינוחה, ונוציא את האוויר לאט דרך הפה, אם אפשר. ככה עוד 2 נשימות. עמוקות ואיטיות. אני רוצה שתנסו עכשיו לזהות אם יש איזשהו אזור בגוף מקובץ, לא נעים. או שיש איזושהי מחשבה או רגש שבאים והולכים. אולי קרה משהו לא נעים ביני לבין עצמי, ביני לבין אדם יקר לי. אולי מישהו הכעיס אותי, אולי משהו הכעיס אותי. לזהות האם זה עדיין קיים בי כרגש לא נעים. אז קודם כל אנחנו מזהים האם המחשבה, הרגש, התחושה בגוף, הלא נעימים, קיימים כרגע מתוך חוויה שחוויתי, או אולי שאני אפילו חווה כרגע. ואני מזמין אתכם להתבונן בלא נעים הזה. לאפשר לו להיות. והאפשור הזה נעשה במקום ידידותי, רך, מזמין, לא מתנגד, סקרן, לא שיפוטי. להזכיר לעצמי שזה שאני מתבונן ברגש לא נעים, במחשבה לא נעימה, זה לא אומר שאני מקבל את המצב, מקבל את האדם. מסכים למה שאני מרגיש או מה שקרה, אלא רק מאפשר לזה לשהות בתוכי לרגע, עם התבוננות ידידותית בעיניים טובות. איפה זה מרגיש בגוף? האם זה באזור החזה,
כתפיים, הבטן. אולי במחשבה על המשהו שמטריד אותי, המצח קצת יתכווץ. העיניים פחות שקטות. מתוך האפשור הזה לחוויה להיות קיימת בי ולהתבונן בה, ננסה לשים לב אולי האם היא משתנה מרגע לרגע? מה קורה לרגש כשאני נותן לו לשהות בי? לקושי? מתוך רצון להיטיב. קודם כל עם עצמי. מה חשוב לי באותה סיטואציה? מה חשוב לי לגבי עצמי, לגבי האחר, שמטריד אותי, שקשה לי, שכואב לי? מה הייתי רוצה שיקרה? מה הרגש הזה מבקש? מה התחושה הזאת היא מבקשת ממני? ואם הדבר הזה שהייתי רוצה שיקרה, באמת יקרה, אולי שמישהו ישנה את איך שהוא מתנהג אליי, אולי איזשהו צד באופי שלי שהייתי רוצה לשנות, רוצה שיהיה אחר, אולי איזושהי סיטואציה רחוקה ממני או מחוץ לי שהייתי רוצה לשנות. מה הייתי מרגישה? מה הייתי מרגיש אם מה שהייתי רוצה היה קורה? שים לב האם המחשבה על הרגש שהיה עולה בי מתוך הרצון הזה משנה משהו בחוויה הפנימית. מאפשר לה להיות קיימת בצורה קצת יותר רכה. אולי המחשבה על הרצון לשינוי, להתמרה, קצת מרחיבה לי את הלב, מרחיבה לי את הגוף. וכיצד אני יכולה לדאוג לעצמי? באותה סיטואציה, מול אותו בן אדם, או מול עצמי, ברגעי הקושי. למה אני זקוק? מה אני צריכה? בתור החברה הכי טובה של עצמי, בידידות, בחום, באכפתיות, מה הייתי מציעה לעצמי לעשות? לנסות. אני מזמין אתכם להניח יד על הלב. שים לב לרכות של אזור החזה. ומצד שני, העוצמה של היד שלי שמחזיקה אותי.
ככה אני רוצה להביא את עצמי, להתבונן בסיטואציות. לפחות ל-24 שעות הקרובות. מצד אחד עם רוך, רכות, אכפתיות, ידידותיות, חמלה, ומצד שני יציבות, נוכחות, דאגה לעצמי. קח נשימה עמוקה, נמלא את הבטן באוויר, חמצן. נוציא לאט לאט דרך הפה. אפשר להעלות חיוך קל, או פנימי או אמיתי, זווית הפה או בעיניים או בלב. מתוך החיוך הזה, לאחל כל אחד ואחת לעצמו, לעצמה. סוף שבוע שקט, נעים, קשוב, אכפתי. קודם כל לעצמי. ומתוך החוויה של עצמי אני אוכל להרחיב את המעגלים של האכפתיות כלפי כל אחד ואחת שאני אפגוש בסוף שבוע. עם אלו אנשים, בעלי חיים, צמחים, וכדור הארץ. אפשר להניח את היד. לקחת עוד נשימה עם הכוונה הזאת, להיטיב. ובזמנכם, בהוצאת האוויר, אפשר בעדינות לפקוח עיניים.